נסיעה טובה, תודה רבה. הבא בתור. שלום, הרס לבד? קיבלת משהו ממישהו? מישהו ביקש בך להעביר משהו ממישהו? אין מישהו שביקש משהו? מה, אין לך מישהו? יש מישהו. אז תביא לו משהו מהדיוטי, מה? מישהו זה לא סתם מישהו. מגיע לו שוקולד או בוסם או משקה או משהו, והמחירים בדיוטי זה לא משהו שמישהו יכול לפספס, אין משהו משהו. תקני גם לך משהו, מה מישהו יגיד משהו. תמונה לו משהו. הדיוטי זה לא משהו שמפספסים. בסמים, קוסמטיקה, שוקולדים, משקאות, החוויה, משהו, והמחירים, משהו. אז למה שלא תביאו למישהו משהו? פרסומת לא משהו.